לספר שאני מורה של תלמידים כיתה ז' ח', ופעם אחת לפני, זה סיפור לפני 10 שנים, התלמיד הזה שאני הולך לספר עליו, אני פגשתי אותו פה בהר הבית לא מזמן, אז בפסח. אז אני רואה אותו, והוא היה תלמיד טוב, אותו ועוד אחד, שהם צוחקים. שניהם צוחקים, ובאמצע שוב, ילדים רציניים, ילדים טובים. אז אני אומר, למה אתם צוחקים? אז הם אמרו, התערבנו, מתי אתה תספר משהו מהשואה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לי, כל שיעור אתה מספר משהו. אמרתי, מה באמת? לא שמתי לב לזה. באמת לא שמתי לב לזה. ואחר כך פתאום שמתי לב, באמת. היות ואני למדתי הרבה את הנושא, והנושא עניין אותי, ויש הרבה זה באמת סיפורים של ככה, של מסירות נפש וקידוש השם וזה, אז אם יש חוסר הקשבה בכיתה, אז אני מספר כזה סיפור. וזה הלך באותה תקופה, התחלתי לעלות להר הבית, ואז אמרתי, זהו, אני יותר לא מספר את זה, לא מספר. קצת רק בעשרה בטבת, יום השואה, חוץ מזה, אין סיפורים על השואה, למה? אמרתי, מאיפה זה נובע הרצון הזה שאני כל הזמן מספר? ובכלל שמתי לב שהרבה אנשים, הרבה רבנים וזה, שיש מדברים בקהל גדול, מספרים על איזה מישהו שמת על קידוש השם או משהו כזה, וגם יותר מזה נגיד, על כן, המקומות הכי, שיש בהם את התפילה הכי מרגשת, הכי גדולה, זה לצערנו, זה בקברים. זה אני חושב באיזשהו אופן משהו מאוד עמוק, שאנחנו כאילו מרגישים בפנים שאנחנו מהם מתים. זאת אומרת, שאנחנו מחפשים את המקום, הרי גם במוות יש את הקשר הזה למעבר. למעבר, זאת אומרת, אתה יכול גם ב... זה לא סתם שיש דורש של המתים ויש את כל הדברים האלה, כי הנקודה הזאת היא... שמה עוזב את הגוף, עולם... כן, אז יש שם איזשהו חיבור בין העולם הזה לעולם שמעבר. ולכן יש נטייה... לחפש את המקום הזה. ואני חושב שאנחנו הגיע הזמן שאנחנו נהיה פה כחלק מהחיבור שלנו לבית החיים, באמת לגמרי. אני היום לא, אני, חוץ ממערת המכפלה, אני לא מתפלל, אין מצב שאני הולך בקברים. זאת אומרת, יש, אם לוקחים אותנו עם כל התלמידים, אני הולך עם הכהנים, אני צריך להשגיח עם הכהנים. כי המקום הזה של לבוא ולהגיד, אנחנו בית החיים, אנחנו חפשים את החיים, אנחנו כבר לא תמהים, אנחנו חפשים מזה. יישר כוח.